בתוך ימים קשים שעוברים עלינו, הלילות קשים במיוחד. בשעה הזאת, לא יודע מה איתכם, אבל בימים האחרונים, 22:00 מגיע ואני כבר לא יכול לראות חדשות, ואני יודע שאני לא צריך לישון הלילה, ואני מסתובב סערורי בבית, והגוף והנפש מבקשים נחמה. בשעת מלחמה, נראה שכל אחד עושה את משהו הכי טוב בו, ומנסה לתת את זה למרחב שלו, למדינה שלו, לחברה שלו, לבית שלו. אנחנו אנשי תרבות, מה אנחנו יודעים לעשות במלחמה? אנחנו יודעים לכנס אנשים, ליצור מרחב לנשימה, להגליד פצעים בנגינה, לעורר תקווה במילים, לתת אורך רוח בסיפורים. וזה מה שננסה לעשות כאן הערב. חברי סגל ובוגרים של תוכנית מנדל למנהיגות ותרבות יהודית. ויש כאן אנשים ונשים מרחבי הארץ, ועוד רבים נכנסים ומצטרפים, אך כבר מעל 100 אנשים. והשעה הקשה היא, ומציאת מרחב להתכנסות ולקרבה, כל כך נדרשת לנשמה. אני רוצה לספר לכם שהזום הזה נולד מתוך התוכניות של קרן מנדל ישראל, שספגה כקהילה מכה קשה מאוד, כמו כל קהילות ישראל. עמיתים ובוגרים, עובדים נשבר ובני משפחתם שנפלו. בספירה האחרונה, וזה ממש לא שבוע טוב לספור בו, מעל 14 נפשות, נפשות יקרות מפז. גברים, נשים, חיילים ואזרחים, יהודים, הערבים, צעירים ומבוגרים, ובהם אימא וביתה מכפר בדואי, אבא ובנו מאופקים, ושני בני זוג אוהבים מקיבוץ חולית, שבמותם הגענו על בנם בן ה-16 שניצל ונמצא עכשיו בבית חולים סורוקה. אבל הצער של קהילת מנדל הוא לא הנושא כאן, כי הוא שזור עמוקות בצער של כלל קהילות ישראל. ואנחנו שמחים שיש כאן איתנו אנשים מכל הארץ, בני משפחות וקהילות, וגם קצת ראיתי מארצות הברית, מהעולם שנכנסו להיות כאן ביחד. ואני רוצה רגע להזמין אתכם לכתוב בצ'אט, איכן אתם? איכן בארץ אתם עכשיו? אולי גם מי עוד נמצא אתכם בבית, גם אם הוא או היא לא בזום עכשיו. שרגע נתמקם במקומנו. נרגיש את המגוון הזה, רובנו מפודדים במרחבים שלנו, אסור לנו להתכנס יותר מ10, יותר מ50, וזה טוב לראות פתאום את הפריסה הזאת של הארץ, לפחות אפילו כאן, במרחב הזה. בזמן שאתם כותבים, נשמע שירים ודברי נחמה ורוח, שי צברי איתנו, ליאת יצחקי, גלעד וקנין וענבל ג'אמשיד, שכולם ייקחו אותנו על קפה המנגינה, וכן נשתף בדברים. ובאמצע השעה הזאת אנחנו גם נקיים רגע של בקשה, תפילה לרפואה, לשמירה על החיילים, לשמירה על החטופים. ואת כל זה אנחנו עושים בזום, שזה כלי ממש גרוע. הוא עושה לנו מיד פוסט טראומה של הקורונה, ולא בטוח שהסאונד תמיד יעבוד, ואולי יהיו בעיות בקו, ובטח מתישהו תהיה תקלה טכנית גדולה, אבל אנחנו לא יכולים להתכנס בצורה אחרת, ואנחנו לא יכולים שלא להתכנס. ודווקא מתוך המוזרות של הזום, לפעמים נוצר קסם של קרבה, ואינטימיות של אנשים שלא מכירים זה את זה, אבל משדרים באותו תדר, בתדר של הלב. אז אני רוצה להזמין אתכם במהלך הזום הזה להישאר קרובים. אם אתם יכולים, תשאירו מצלמה דלוקה שנוכל לראות העיניים אחד של השני ולהתחזק מהם. ואתם מוזמנים מאוד לכתוב בצ'אט, לשתף במחשבות מה עולה לכם תוך כדי. אם יש איזו תודה קטנה למישהו שאמר משהו שנגע בלב, או פשוט באמירת אמן. ולפתיחת הערב הזה אני רוצה להזמין את שי צברי, שיקח אותנו אל הדרך. אהלן, הייתי היום בקיבוץ שפיים,
בבית הערכה שלהם הוא מארח את המפונים, הוא חלק מהמפונים מכפר עזה. הרבה מהמפונים בכפר עזה הם חברים שלי בכפר עזה, הייתה או יש, אני לא יודע. אחת מחברות ההגברה הכי גדולות בארץ, קוראים לזה סינקופה. הרבה מאנשי הצוות של סינקופה גרים שם או גרים באזור, הם כולם דרומים, הרבה מהם מהעוטף. הייתה תחושה ממש אופורית באוויר, אני חושב שהייתה כפולה, גם כי אנשים באמת ניצלו. מכירים הרבה אנשים שלא ניצלו, בא מישהו וחיבק אותי, זכר אותי מהופעה שלי בכפר עזה לפני 4 שנים, בסבב קודם שהיה שם, ומזכיר לי את ההופעה, וכשהוא נפרד ממני, אבא של חבר שלי שישב לצידי אמר לי, הוא איבד את אבא שלו, את אשתו ואת הבת שלו. והסיפורים האלה לא מפסיקים להגיע. יש גם תחושה של אופוריה, כי יש תחושה של התגייסות מדהימה, מטורפת כמעט, של כולנו. אני רוצה ברגע הזה לבקש מכולנו לזכור שעוד חודש יצטרכו אותנו יותר, יכול להיות שעוד חודשיים אפילו קצת יותר, עוד חצי שנה, אפילו עוד קצת, ויכול להיות שגם עוד שנה ושנתיים. ובבקשה, בואו נזכור את זה, כי זה באמת יעיד על החוזק שלנו ועל העוצמה שלנו. אני אשאיר את הלחן שלי לנוסח העתיק, אולי אחד הראשונים של תפילת הדרך, כמו שמופיע בסידור רב סעדיה גאון. תוליכני לשלום ותחזירני לשלום ותשמחני על שלום ותצילני
שומע תפילה, שומע תפילה. שי, תודה רבה רבה. יצאנו לדרך הזאת, ותוך כדי ששי לקח אותנו בתפילת הדרך, אני התקלנו קצת על השמות. יש כאן מילואים ניקים בצו 8, יש פה מישהו מלוס אנג'לס, יש פה מישהו שמספר שהוא בבני דרום, והבומים לא מפסיקים ברקע. יש מישהי שבשדה ומחכה לטיסה חזרה לארץ. והקרבה הזאת שהרגשנו השבוע, אולי אחרי כל כך הרבה חודשים גם של ריחוק, היא בעצמו כוח אדיר שאנחנו מנסים לתרגם אותו למשהו. מה זה המשהו הזה? על זה נצטרך לגלות ולבנות ביחד בתקופה הקרובה. ביקשנו מחן ארצי סרור שתדבר קצת על השבוע הזה שהיה דרך כמה תמונות. מעביר אליי חן. ערב טוב, שלום. במשך לתפילה של שי חשבתי איזו מילה יפה זאת שלום, אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. מילה שהרבה שנים אנחנו בזים לה, היא מילה מבוזה ועבורי מאוד מאוד יקרה. אני רוצה להגיד כמה מילים עוד לפני התמונות על החברים שלי, חבריי העיתונאים ש תפקדו תחת אש בגבורה אדירה ועשו כל שביכולתם כדי לסייע למשפחות של הנעדרים, של הפצועים, למצוא זה את זו. הם נהגו באמפתיה נדירה, ברגישות, בצורה מעוררת השראה, והם כולם סובלים מאוד מהטראומה בעוצמות מאוד מאוד משמעותיות. ולשלוח תפילה גם לבן הזוג שלי אוהד שנמצא עכשיו במילואים, וגם להרבה מאוד חברים יקרים, שכנים, בני משפחה, אחיינים, אחים, בני דודים, שמגויסים עכשיו בכל הגזרות, ונמצאים במצב לא פשוט בכלל, חלק מהם פה איתנו, ולאורך כל הדרך הם אמרו לי, כשיצא לי לדבר איתם, הדבר הכי חשוב זאת הרוח. אתם חייבים לשמור על הרוח, וזה מה שיחזיק אותנו. ואני ככה חושבת שזאת המשימה של כולנו כאן הערב, ובשביל שנוכל אולי לעמוד בה, רציתי להפגיש אתכם עם כמה אנשים. עיתונאי הארץ, אמיר טיבון, הוא תושב נחל עוז. ובשבת הוא והבנות שלו ואשתו היו כלואים בממד כשמחבלים נמצאים בבית שלהם. הוא מתכתב עם אבא שלו, האלוף נועם טיבון במילואים, וממש נותן לו את הנקודה המדויקת, וכשהם מבינים שהצבא לא יגיע, אבא מחלץ את בנו ונכדותיו תחת אש במבצע באמת של הכוח מהסרטים. ואמיר וגם אבא שלו הם עשויים מחומר קצת אחר, ולאורך כל הדרך אני מרגישה שהוא נותן כוח יותר ממה שהוא מבקש נחמה. והיום הוא כתב שכל בני המשפחה שלו נמצאים בניחום אבלים, ואח שלו לוחם בשטח, ואשתו מגייסת כסף לבארי וכפר עזה שכמעט הושמדו. והוא נשאר עם הבנות הקטנות, אותן בנות קטנות שמחבלים עמדו על סף דלתן, ושסבא שלהם הציל אותם, ועשר שעות הם היו בדממה ובחושך כדי לפרוד. והבנות הקטנות האלה היום בצהריים התאמנו על ההופעה שלהם לחג המשק, שהיה אמור להתקיים בשבת בצהריים, בשמחת תורה, ושרו יחד את השיר ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת. והוא הסתכל עליהם ואמר, אוקיי, מי בנה ומי נטע? כולנו ביחד. אני אשמח להראות את התמונה הראשונה, ולהגיד שבמנדל יש לנו סיסמה שהיא קצת שחוקה, ואני ממש נמנעת מלהשתמש בה, יעידו חבריי, שאומרת שהסוד תמון באנשים, שבני אדם הם כל הסיפור, וכשהם מוכנים לקחת אחריות, כשהם מוכנים לצעוד קדימה, כשהם מוכנים לעשות מעבר לגבולות של עצמם, יכולים לקרות דברים מופלאים. ואנחנו רואים פה בתמונה את ההורים של מעוז ינון. מעוז הוא חבר, והוא גם יזם תרבות ואיש שלום שהקים את אברהם הוסטל בכל הארץ. ההורים שלו שניהם נהרגו בקיבוץ. שנייה רגע, יש לי כאן תקלה קטנה.
דקה אחת, סליחה, אני פשוט לא מצליחה לחבור על הקובץ שלי. הנה, אז זה יעקבי. יעקבי הוא חקלאי, כל חייו עובד אדמה, ולידו אשתו בלהה. בלהה היא אשת תרבות, היא אומנית, יוצרת, והייתה מורה למלאכה של כל מי שגדל בקיבוץ. הם נהרגו יחד. כל מה שכתבו עליהם במודעת האבל שלהם זה אוהבי אדם ושוחרי שלום. ושני האנשים היקרים האלה שגידלו ילדים יקרים מאוד, שעושים דברים יקרים מאוד, פעלו כל חייהם כאנשי אדמה ורוח. וכשאנחנו שואלים מי בנה ומי נטע, זה בדיוק האנשים האלה, האנשים שלא ויתרו על האדמה, על השדות, על החקלאות, גם כשהם היו תחת אש. האישה שלא ויתרה על אף תלמיד בשיעורי המלאכה, שעסקה ביצירה כל חייה ושהאמינו בשלום כל חייהם. התמונה השנייה היא התמונה של יוסף זידנה, נהג הסעות מרהט, אנחנו רגע נעבור אליה. יוסף הגיע בבוקר לאסוף בליינים מהמסיבה, מסיבה שגם כן הוקדשה לשלום בפסטיבל, וכשהוא מגיע הוא מבין לאן הוא נקלע, ובמקום פשוט להסתובב ולברוח משם, הוא מחליט שהוא נכנס אל תוך שטח המסיבה, ומפנה שוב ושוב פצועים תחת אש, וממלא את הרכב שלו עד אפס מקום עם אנשים שחלקם לא שרדו, חלקם נפצעו מאוד מאוד קשה, והוא מסיע אותם במהירות לבית החולים סורוקה, וגם רהט ספגה פגיעות מאוד קשות, מפקד תחנת המשטרה שלה נהרג בקרב הירואי באופקים, ויוסף לא מוותר ועושה את המעשה שמעטים אולי היו עושים במקומו. בתמונה השלישית אנחנו נפגוש אדם מעורר השראה, הרב מאיר נחמן אל חדד. הרב מאיר שחל את שני הבנים שלו באסון הנורא, אסון מירון, בל"ג בעומר. וכשהוא שמע מה קרה, הוא פשוט לקח את עצמו והגיע ללהב 433, שם התרחש זיהוי הנעדרים, זיהוי הגופות. כל משפחה שהגיעה לשם קיבלה את השירות הכי טוב מהשוטרים של משטרת ישראל, אבל לא חיכה לשם אף נציג ממדינת ישראל שייתן מזור לנפש, שישאל מה שלומה, שיקח טלפון ויגיד לה, אני אהיה איתך בקשר, אנחנו לא יודעים מה קורה, אבל אנחנו כאן. אבל האיש היקר הזה עשה את זה, ועמד שם שעות ארוכות ארוכות, לחבק, לנחם, להקשיב, להיות כתובת. התמונה האחרונה היא תמונה שאין לי מושג מי מצולם בה, תמונה של הצלם אוהד פויגנברג, חבר יקר אגב שהתעקש להמשיך לצלם ונקלע לקרב מטורף של דג, היו צריכים לחלץ אותם באיזשהו שלב, כי היה להם נורא נורא חשוב להביא את התמונות אל העולם. יש כאן חיילים, לא רואים את השאר, הם מקיפים את הבית בבארי. אנחנו רואים שהחייל כאן בדריכות, בעמדת שמירה, ומה שיש לו ביד זה כלב קטן של איזושהי משפחה, ונורא נורא חשוב לו להציל את הכלב הזה, להביא אותו הביתה. כל הרגעים האלה, רגעים אנושיים יוצא דופן, מלמדים שהמקום הזה מורכב מרקמה אנושית מדהימה, מאנשים מרגשים, שלא מוותרים אחד על השני, שמוכנים לעשות כמעט הכל, לפעמים דברים אפילו מופרכים בשביל הבית שלהם. ואנחנו ראינו אנשים שביום יום היו יכולים להיות ניצים, לריב, להתווכח, וברגע האמת התייצבו כאיש אחד בשביל החברה הישראלית ומדינת ישראל. אני כותבת המון המון בטור שלי על משבר האמון, על המערכות שלא מתפקדות, על הקריסה של שירותי המדינה. אבל ברגע הזה שהוא רגע כמעט השכי, רגע שבו כל מה שאנחנו מכירים נחרב ואין לנו כמעט שום אמון בכלל, אנחנו חייבים לזכור שהסוד טמון באנשים. ושלנו יש משימה חלוצית עכשיו, לבנות מחדש כולנו ביחד. ובשביל זה אנחנו צריכים להאמין אחד בשני, להאמין בעצמנו, ולדעת שבסופו של דבר, גם אם כל המערכות מאכזבות, לנו יש את היכולת לעשות אחרת. אני רוצה לסיים בשיר של אלי אליהו, אחד המשוררים האהובים עליי, בספרו איגרת אל הילדים. יש משהו בשלב הזה שאנחנו נמצאים בו שהוא של תוהו ובוהו. קשה לדמיין מה יקרה ביום שאחרי. אבל זה גם רגע של צירי לידה. בעוד 3 חודשים, בעוד שנה,
כמו ששי אמר, צריך אותנו עכשיו להרבה זמן חזקים ומאוחדים וערבים זה לזה. ייוולד פה דבר חדש, אנחנו נצטרך להקים מדינה עם האנשים הכי הכי טובים שנמצאים סביבנו. וברגע הזה, בין מוות ללידה, אלי כותב את המילים הבאות. קרוב באותה המידה אל המוות ואל הלידה. אני יודע כי לא יכול הגוף בלי רוח, ולא יכולה הרוח לבדה. כמו בלילה ההוא, כששנתי נדדה, ובחדר הסמוך ישנה הילדה, והייתי יושב, כותב בקצב הסמוי שיכתיב הלב, ולא ידעתי אם זו ירושה ראויה, ומה טעם יש במילים, והשירה מה כוחה, אבל זכרתי כי נאמר, תן לי הנפש והרכוש, קח לך. אז אנשי תרבות אולי לא מחלצים אנשים תחת אש, אבל יש לנו אחריות על הרוח ועל הנפש, חייבים לשמור עליה. זה התפקיד שלנו ברגע הזה, כל אחד עם הטיפה הקטנה שהוא תורם אל כד המים, אני מקווה ומתפללת שנזכה לימים יותר טובים. אמן. ליאת יצחקי, פייטנית, זמרת, ומי שיודעת שפות רבות בשפת הלב ובשפות בני אדם, מעביר אלייך. ערב טוב, כולם. כמו הרבה ערבים, הערב הזה קשה לי, והיום קשה לי קצת יותר במיוחד, כי הבכור שלי ככה הגיע מחול, בטיול היחידי שככה תכנן לו, והוא קטע אותו, והיום הוא התגייס, והצטרף גם לבן השני שכבר גם חייל, אז זה קצת יותר קשה לי משאר הימים, ובכלל המלחמה הזאת, הימים האלה, הם בעיניי קשים מאוד, הלאומי והאישי מאוד מאוד מעורבבים, גם במלחמה עצמה, גם בכל מה שקורה, יש פלישה מאוד מאוד גדולה לפרטי, לבית, לאישי של כל אחד. שני בני הדודים שלי היו במסיבה בנובה, ברעים, וכמו הרבה אחרים, כמו שגם חן תיארה ממשפחת טיבון, גם אותם ההורים באו ואספו. למזלם הם ניצלו, זה בת ובן. וגם הרבה, כמו שאנחנו רואים, האזרחים, המדינה שלנו, העם שלנו מאוד מאוד מגויס, ואנחנו רואים אותו בעצם בשטח, ורואים את כל הפעולות שלו. וכשחשבתי ודיברתי עם מישאל מה נשיר, והחלטנו על שירים, כמו שקורה לי מדי פעם, אני חושבת עוד פעם, ואז אני מתעשתת, והרגשתי שאני רוצה פשוט לשיר משהו שכתבתי בימים האלה. תסלחו לי אם זה לא מאוד מגובש, ותסלחו לי אם זה עדיין בוסרי, אבל זה מילים שבעצם זה סוג של שמירה, כזה שיר שמירה, שיר של שמירה שלנו ההורים על הילדים שלנו, שלא יגעו בהם, שלא יגעו לנו בציפור נפשנו. הוא משלב גם מילים של שמירה בספרדית, ששמעתי תמיד בילדותי, וזה בשבילי איזה פיסת שלווה או שקט או אי קטן שהייתי רוצה שיישאר תמיד ושלא ייפלש. החושך עוטף, יש סופה מתקרבת, היונה שוב ברחה אל הים השוצף, לא הצליחה לשבת, איפה את ילדתי? קול קורא לך הלילה, מי שומר צעדך? אלוהים מלמעלה, יעטפך באהבה, עצמי עיניים התכסי. סי, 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 מי
quiero mucho, por favor, mi amor. שמרי על נפשך הדולקת עכשיו, העולם משתגע. הניחי ראשך בשדות של זהב, הספינה עוד תגיע, ואם יהיה לך קשה, אני אבוד אלייך להרים את ראשך, לצחוק עם עינייך, כן זו דרכה של אהבה. רק תנסי, סי, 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 מי אמור, נו נו מתק אז פור פבור, מי מי אמור, תקיירו מוצ'ו פור פבור, מוצ'י גומי דולור, כן יהיה לך קשה, אני אבוד אלייך להרים את ראשך, לצחוק מול עינייך, זו דרכה של אהבה. רק תנסי, סי, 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 מי אמור, תקיירו מוצ'ו פור פבור, סי מי אמור, נו נו מדקס פור פבור, מי אמור, מי אמור. תודה רבה ליאת לבקשה הזאת והשירה וההגנה שנוצרת ממנה. כתבתי לכן, עכשיו תוך כדי שאילו רק התמונות שהיא שיתפה היו התמונות שאיתם יצאנו מהשבוע הזה. וחשבתי לעצמי שבעצם הכוח שלנו הוא בעיצוב הזיכרון. כיצד השבוע הזה ייזכר, אנחנו יודעים איך תחילת השבוע הזה ייזכר, אבל אנחנו צריכים לקוות שגם החצי השני של השבוע הזה ייזכר, וזה תלוי במעשים שלנו ובמה שאנחנו עושים. אנחנו נמצאים בנקודת האמצע של המפגש הזה, שבו אנחנו מבקשים להיות ביחד, להתכנס, להשיב לנו רוח במפרשים. הייתה לנו שירה, הייתה לנו ספרות, אנחנו רוצים גם להוסיף קצת לדיבור של תורה וברגע של תפילה. בהלכה היהודית יש מעט מאוד אנשים שמהם אנחנו לומדים איך להתנהג ברגעי אבלות. המורה הראשון הגדול הוא יעקב אבינו, ששומע שהבן שלו נהרג, כך מספרים לו האחים, ויעקב קורע את בגדיו, קורע בזעם, בתגובה אינסטינקטיבית, והקריאה הזאת הופכת להיות הקריאה שכולנו מרגישים אותה בלב. אני חושב שכל מי ששמע חדשות בשבת בבוקר, בשבת בצהריים, במוצאי שבת, הרצון לקרוע, לקרוע את הבגדים, אבל באמת לקרוע את הלב. המורה השני על אבלות הוא אהרון. אהרון הוא הפוך לכאורה מיעקב אבינו. כשאהרון רואה את שני הבנים שלו הרוגים, באמצע אחד הימים שאמורים להיות הכי שמחים ביום חנוכת המקדש, ביום חנוכת המשכן, אהרון דומם. וידום אהרון, אומר הפסוק. וכשהוא שותק, כל הכאב והזעם והבלתי אפשריות של המצב עולים מתוכו, בווליום הרבה יותר גבוה משכל זעקה יכולה להשמיע. וכך גם אצלנו, ברחובות בארץ בימים האחרונים, יש תחושה של דממה עמוקה. דממה שזועקת זעם, דממה שזועקת תסכול, דממה שזועקת הלם, דממה שזועקת, ואפילו המון אנשים שצועקים עכשיו, מתחת הצעקה אפשר לשמוע את הדממה הזאת. מתוך הדממה הזאת ההלכה היהודית לומדת סטטוס מיוחד
של אבלות. כי האבלות שאנחנו מכירים לשבת שבעה מתחיל אחרי ההלוויה. אבל בין רגע הפטירה לבין ההלוויה יש רגע סטטוס שנקרא הנינות. מילה מוזרה וסטטוס מוזר שבדרך כלל לא אמור להימשך יותר מדי זמן. כל עוד מתו של אדם מוטל לפניו והוא עוד לא הצליח לקבור אותו, אומרת ההלכה, הוא דומם. כמו אהרון הכהן, אסור להתפלל. לא מקיימים מצוות עשה. לא שותים בשר, לא שותים יין ולא אוכלים בשר. והנינות הזאת, שמין מצב בין לבין, היא המצב של כמעט כל עם ישראל בשבוע הזה. היו מעט מאוד הלוויות. אתמול התחילו, היום קצת יותר, מחר יהיו יותר. אבל כל עם ישראל במצב וכל אזרחי ישראל נמצאים במצב שבו מתינו מוטלים לפנינו. ובמצב הזה הוא גם מצב של שיתוק. אבל אהרון הוא לא בן אדם של שיתוק, הוא בן אדם של עשייה, והוא ממשיך לעשות. ועוד לקח אחד גדול אהרון מלמד אותנו. ברגע שבסיפור אחר בתורה, כשאחותו מצורעת כשלג, הוא צועק על משה רבנו, אחיו, תתפלל עליה. וזה רגע לא פשוט, כי אהרון ומרים ומשה היו ברגע של ריב, ברגע של מתח, ברגע של חוסר אחדות בין שלושתם. אבל ברגע שאהרון רואה את אחותו חולה ובמצוקה, הוא צועק אל אחיו משה רבנו שיתעשת, ויפתח את המקום לרחמים, ומשה מגיב בחמישה מילים, שהם עד היום הבסיס לכל תפילות הרפואה שלנו. אל נא רפא נא לה. אז אני רוצה להזמין אתכם, מי שמרגיש בנוח, להצטרף גם אלינו לרגע של תפילה. אנחנו מתפללים בכל מיני צורות ובכל מיני שפות. יש מי שמתפלל מתוך הסידור, יש מי שמתפלל מתוך הלב, יש מי שמתפלל לקדוש ברוך הוא, ויש מי שמתפלל אל תוך נשמתו פנימה. הכוח שלנו, בגיוון שלנו ובצורות שונות שבהם אנחנו מבקשים בקשות ומתפללים תפילות. ומתוך זה אני מזמין אתכם להצטרף אלינו לרגע הזה, רגע של בקשה. אנחנו נגיד תפילה אחת שבה מבקש על הפצועים, מבקש על החיילים ונבקש גם על החטופים. אני רוצה להזמין אתכם, מי שמרגיש בנוח ורוצה, בזמן שאנחנו כותבים, בזמן שאנחנו רואים את התפילה, לכתוב בצ'אט אם יש שם שאתם חושבים עליו ברגע הזה. בין אם זה פצוע או פצועה מההתקפה שחווינו בשבת האחרונה, בין אם זה חייל או חיילת או מילואימניק שנמצא כרגע ונזקק לעזרה, ובין אם זה חס ושלום אחד מהחטופים. ואתם יכולים לכתוב מה הסיפור שלהם והקשר שלהם או האיחול שלכם אליהם. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרון דוד ושלמה, ואמותינו שרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך וירפא את כל פצועי המלחמה והתקריות, חיילים וחיילות, אזרחים ואזרחיות, תיירים ופועלים, זקנים וילדים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפותם, ולהחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, לכל עבריהם ולכל גידיהם, בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף. מי שענה לדבורה הנביאה, וברק בן אבינועם, מי שענה לדוד במלחמתו וליעל בתכסיסיה, הוא יברך את חיילי וחיילות צבא הגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון. הפועלים בשערי עזה להגן על עם ישראל בעזות ובגבורה. ולכל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו, מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם
בחטא ישועה ובעצרת ניצחון. ותפילה שלישית ואחרונה. מי שענה ליוסף בבית האסורים, הוא ישמור וינצור ויציל את הנעדרים ואת החטופים אשר נלקחו מבתיהם, משוביהם ומקיבוציהם, ממוצבי הצבא וממרחבי המחול, ושנמצאים כעת בסכנת חיים, במרחב זר ועוין, ביד מלאכי חבלה מסוכנים. בעבור שאנו וכל עם ישראל מתפללים בעבורם, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ויוציאם ממחשקי צל מוות, ומוסרותיהם ינתק, וממצוקותיהם יושיעם, וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם, ליישובם ולביתם, ולשדות שמחתם ומחולם. ועל כולנו נאמר, עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמן. נסיים בתפילה של קרן פלס, תפילה ישראלית, חילונית, פותחת לב. ליאת, בבקשה. נגיד שקרן כתבה את זה גם על בסיס תפילת הדרך, אבל היא הביאה את זה למקומות שמדברים אליה ומדברים מאוד את הימים האלה. וזה מעניין, מישאל, מה שאמרת על תפילת משה, כי כשאני שרה את השיר הזה, אז אני משלבת גם את את התפילה של משה על אחותו מרים, אבל בשפה הערבית, לפי התרגום של רב סעדיה גאון. אז מי שמכיר מוזמן להצטרף בלב או... שתוליכנו לשלום ותצעידנו לשלום ותגיענו למחוז חפצנו בשלום ותן חיים תקווה שתאיר לנו את הטוב הבא שיחזיר לנו את אשר קבע גם אם סגרנו תיפתח עלינו תקווה ותן חיים ותן אהבה גם לשבור שבא לבבות לזרוע למודת קרבות לטוף את הבוער שם מעבר לגדר היה שומר ותן חלום לחיים לשמחה ולשלום אל הטוב הבא אל הטוב הבא פדאי מוסר רבה וקיילה שבור שבלבבות לזרוע למודת קרב
התופת הבוער. שם מעבר לגדר יהיה שומר ותן חלום לחיים, לשמחה ולשלום במחילה קרובה אל הטוב הבא. תן להרגיש ורק לגעת, אל תחשיך כל צעקה שבוקעת מכאב גובר. שם מעבר לגדר היה שומר ותן חלום לחיים, לשמחה ולשלום במחילה קרובה אל הטוב הבא. ברוך אתה אדוני שומע תפילה, ודאי מוסר רבה אלהו מפשפיה. תודה רבה ליאת. אני אגיד שכולנו זוכרים שלשיר ולהופיע בזום זה אחד הדברים המאתגרים. מה, נתקעתי באמצע? התגובה של הקהל. אז אני רוצה להזמין אתכם לכתוב חזרה בצ'אט. אפשר לעשות ככה, אני תמיד אומרת, עוד מימי הזום בקורונה זה הכפיים אצל ה... בשפת הסימנים, אבל כן. אחד האתגרים הגדולים ביותר של החוויה הטראומטית היא החיתוך בסיפור של הבן אדם. וחוסר היכולת להמשיך לייצר נרטיב שיש בו עבר, הווה ועתיד, כי האדם תקוע בתוך המרחב הזה. כדי לרפא את עצמנו, בוודאי את אלה שהיו בקו הראשון בשבוע האחרון, אנחנו נצטרך הרבה כוח של סיפורים. אז הזמנו את מאיה קוסובר, שיודעת משהו על סיפורים, לשתף אותנו בכמה מחשבות. ערב טוב. בדיוק היום הבנתי כמה אני לא יודעת כלום על סיפורים. הייתי עם שי צברי בשפעים, במלון, עם המפונים והניצולים מקיבוץ כפר עזה. אבל הסיפור שאני רוצה לספר נחלק לשלושה זמנים, והוא הסתיים בביקור הזה היום. הוא מתחיל ביום חמישי, לפני שפרצה המלחמה. ביום חמישי בערב הייתי בבית אביחי בירושלים, בערב שבו אירחתי את שלומי שבן, והנושא של הערב הזה היה בית. בית ביצירה, וכתיבה על בית, והבית שבו אנחנו חיים. וזה היה ליל הושענא רבה, 12 בלילה, חצות, הופעה ושיחה, והרבה שירים שלו שעוסקים בדבר הזה שהוא הבית, המקום. היה שם את ניו יורק ורסס יחזקאל, ואת לילה האחרון בלונדון, והיה שם את כנען, דרך ארוכה לכנען, השיר שהיה השיר הכי מושמע השנה ברדיו, בתחנות הרדיו הארציות, בתחנות הרדיו האזוריות, אגב, השיר הכי מושמע היה פנטרה. וזה היה ערב מרגש, וכשהתכוננתי לשיחה הזאת, למפגש הזה איתכם, אמרתי למישאל שהרבה זמן לא אהבתי את הבית, במובן הרחב שלו, במובן של המדינה הזאת, כמו שאהבתי אותו בליל יום חמישי האחרון. ויצאתי מאוד נרגשת מהערב הזה. ואז בשבת בבוקר קרה האסון הזה, הוא התרחש, וברגע שהתחלתי להבין את מימדי האסון, שלחתי הודעה לשלומי שבן וכתבתי לו, היה שיר אחד שלך שלא הכנסנו אותו לשיחה, הוא לא היה בפלייליסט, לא ניגענו אותו ולא דיברנו עליו, אבל זה השיר היחידי שאני יכולה לחשוב עליו, שמתאר משהו ממה שעובר עלינו, על כולנו בימים האלה. השיר הזה נקרא האזרח האחד, ואני אקרא לכם אותו. בחלומי אני האזרח האחד, בעיר שיושביה בלבד חיילים. הערב הוא ערב מצד אחרון, והעיר מרוצפת אפר וקליעים. הזמן הוא מחר, פתאומי ומוחלט. הקניון הגדול עוד עומד.
ואתמול, רק אתמול, לא הייתי לבד. כנראה שנשכחתי מאיזו ספירה. כך נראה שנשכחתי מאיזו ספירה. בקריה הצפונית שעכשיו על החוף, חיילים כמו לפני או אחרי מאמץ. שעונים על קירות הפסיפס הרטוב, הקניון הגדול כבר בזוז, כבר נפרץ. אני רץ על אחד הבכירים למראה, שמראה לי חיוך שקפה לא מזמן. למראה הפסיפס הקניון האפר באוויר ושואל מה בפיך נתן. כשהאופק יפיל את מסך השריפה, אז תקפוץ הדלקה אל מחוץ הקלעים, והערב הוא ערב מצד אחרון, והעיר ממולכדת אפר ובלועים. ואתמול, רק אתמול, לא הייתי לבד. כנראה שנשכחת מאיזו ספירה. כך נראה שנשכחת מאיזו ספירה. על הכביש המוביל עד לבית ההורים, אני רץ לרגלי הקליעים מעלי הכרזות. הבכיר, שעכשיו הוא קבצן או נביא, ממלמל לעצמו, אלוהים, מי שיחד את השמש הזאת? הצבא הוא צבא קבע, צבא נצח, צבא עד. התיכון הישן סתם דומה לעצמו. אכזרי ונטוש, מסורג ונורא. הקניון הגדול הוא פצצת תאורה. מי היה מאמין כך באמצע מחר? מן הזמן המוכר, מן האור המוכר. מן החום הנכון, המוכר, המוכר. מי היה מאמין כך באמצע? כנראה שנשכחתי מאיזו ספירה. מרחוק לא ברור לי כיצד כבר באים חצוצרה וטיפוף בשלושה רבעים, שכמו נוגה שקוף הפושט באזור, הקניון הגדול, מי זוכר, מי יזכור. הרחוב הוא פרוזדור בגוון חלבי, ובסוף זה אבי, בגרסת מילואים, על הרמת עיתונים שנראית כמו גלעד, ממצמץ בכבדות וצורח עליי, התפקד. אני האזרח האחד. אז שלחתי את זה לשלומי עוד באותו בוקר, והשיר הזה המשיך ללוות אותי, ובימים האחרונים, מה שקרה זה שניר גורלי ואני, הצוות של שיר אחד, נטשנו את העונה הקרובה שהייתה אמורה לעלות ממש עוד שבועיים, והתחלנו לצאת אל השטח כדי לתעד סיפורים אישיים, שיש המון מהם, סיפורים של אנשים שניצלו איזשהו ניסיון לשמר את הנרטיב או להבין או לפרש דרך הסיפור את מה קרה בכל השעות האלה, ואני רוצה לשתף בשני סיפורים. האחד הוא סיפור מדהים שהגענו לכפר, לשפעים בעצם, למפונים ולניצולים מכפר עזה. הם סיפרו לנו שכשהם נכנסו לממדים בשעות הארוכות האלה, הם לקחו איתם גם את חיות המחמד שלהם, את החתולים והכלבים, והכניסו אותם לממד. ואיש יקר בשם יוסי סיפר לי שהכלב שלו הוא אולי הכלב הכי נבחן בקיבוץ. ועל כל זבוב שעובר הוא נובח. אבל ברגע שהוא הכניס אותו לממד, ובכל 15 השעות שהוא היה איתו בממד, הכלב לא פצע את פיו, לא נבח, ורק ישב איתם שם, גם לא רצה לשתות או לאכול, והוא חיכה בשקט, בדממת הלכות, כמו מבין הכל. ואחרי ה-15 שעות האלה, כשהכוח של צהל הגיע והם חולצו משם, הוא יצא, ופעם ראשונה שם בגינה הוא הלך ועשה את צרכיו, ואז הם התהלכו שם בשיירה, מין צעדה כזאת של אנשים באמצע הלילה, זקנים ונשים וגברים וילדים וטף וכלבים וחתולים עם מזוודות בשיירה באזור 3:30-4 לפנות בוקר, הולכים ומסביב הרס וחורבן כמו איזה אפוקליפסה. ואדם אחר שנפגשתי איתו שם, סיפר שכל השעות האלה בממד הוא ניסה לאחוז באיזשהו שיר, והוא שאל את עצמו מה השיר או היצירה התרבותית שמלווה אותי ברגעים האלה. ואז הוא אמר, כל הזמן התנגן לי בראש שיר של אביתר בנאי, והשיר הזה נקרא המתנות. ואז הוא אמר, הבית הראשון התחיל להתנגן לי, ואמרתי לעצמי, כשאני יוצא מזה אני קונה מתנות לכולם. כשאני יוצא מזה אני איש חדש בעולם. כשאני יוצא מזה, ואני יוצא מזה. סולם זהב בקצה של בור, הגוף יש לו סוף, לנשמה אין לה סוף, אין לה סוף. תן לשינוי לצמוח, אל תפחד מהפחד. וישבנו שם במעגל על הדשא בקיבוץ שפעים, הוא סיפר את זה, אנחנו הקלטנו אותו, ואז שי צברי ויוגב שרו לו את השיר הזה, ואיתו סיימנו את המפגש הזה באותו ערב. הלוואי ונצליח לצאת מהבור הזה.
אמן ואמן. תודה רבה, מאיה. סולם זהב בקצה של בור, הגוף יש לו סוף, לנשמה אין לה סוף, אין לה סוף. תן לשינוי לצמוח, אל תפחד מהפחד. חברים, אנחנו מגיעים לסוף המפגש שלנו. עוד רגע אני אעביר למיכל, סליחה, לגלעד וקנין ולענבל ג'אמשיד, שינגנו לנו משהו לסיום. האירועים הנוראים האלה, מתקפה על המדינה שלנו, מתקפה על הבית שלנו, התחיל בחג שעד לאחרונה קראנו לו שמחת תורה. אני לא יודע איך נקרא לו מעכשיו. אבל שמחת תורה הוא חג של מחול ושל ריקודים, והמחול שלנו הפך למספד, והריקודים שלנו הפכו לאבל. ויהיה לנו אתגר. אנחנו נשיב את השלום לארץ הזאת, לפחות לאזרחיה, ואחר כך יהיה לנו אתגר לא רק להיות לא במתקפה, אלא לאפשר שוב חיים של מחול, חיים של ריקוד. וכאן, לפחות אנחנו אנשי התרבות, ננסה לעשות כל מה שאנחנו יכולים בארץ הזאת. מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אם נהיה כולנו ביחד, נצליח אולי להפוך מספדי למחולי, לפתוח את עסקים ולהתעזר בשמחה. בזמן שגלעד וענבל מובילים אותנו בשירה, אני רוצה להזמין אתכם לכתוב בצ'אט משהו אחד שמהדהד לכם מהמפגש הזה. מילה שנאמרה, משפט, סיפור, משהו שאיתו אתם יוצאים, גם להדהד חזרה אלינו מה נשאר, וגם שיהדהד עבורכם, שהמקום ישמור צאתכם ובואכם מעתה ועד עולם. ענבל וגלעד, בבקשה. Yeah.
תודה רבה, אילת וענבל, על שיקוח הלב, על הפתיחה הזאת. אפשר, אם תרצו, לעשות עניות לעצמכם ולהגיד לילה טוב שאנחנו יוצאים. ואני רוצה לומר תודה רבה לקרן מנדל, שמאתגרת אותנו כל הזמן להיות אנשים הכי טובים שאנחנו יכולים להיות, גם בעולם מאוד לא פשוט. לנשיא הקרן יהודה ריינארט, שהצטרף כל הדרך מארצות הברית, ומשה ויגדור, מנכ"ל הקרן, ומנהלת המכון יעל הס, שעובדים ללא לאות בימים האחרונים כדי לנסות לראות איך גם הם יכולים לתרום לשיקום של החברה הישראלית, ולכל אזרחי ישראל ואזרחיות ישראל, שברגע קשה ולא פשוט מנסים לעמוד ביחד ולעשות קצת טוב בעולם.